3 ו4. שמש בואי כשגשם אין, בואו נצא היום בהיר ונשחק בכיף. מה את עושה, ספרגטיטו? למה את כל כך... אני מבינה, אני שיקרתי לעצמי. מנדי גורמת לי לרצות. אני קסם! קסם! צעיף בת ים! לא אוכל לעשות את זה! אני רוצה קרב אמיתי, שמעתם? אני אחכה! זה אמיתי! אתן לא זוכרות? זאת דמעת קסם! שתף אותי? בגללי כולם לכודים. מה שאת אמרת זה נכון, ולא הקשבתי כמו איזו תינוקת. עכשיו איך נצא מכאן? תראה, אלמר! הכנתי אף חמוד! תראה, כמו שלך בדיוק! תסתכל לפני שהתפוצץ! לא רע. בית הספר שלי קפוא. החברים שלי וגם ספר האיסוף. אבל לאיים על חדת הקרן שלי? עכשיו לגמרי הגזמת, דרקוני! טוב, זה לא תה, וזו לא שמיכת צמר, אבל זה הכי טוב שיש לנו. אוי, מה איתי צ'ארלי? זאת לא בועה! זה בלון מסטיק! הבלון התפוצץ? אני בוכה עכשיו. בוקר טוב! הגיע הזמן לאודישן הדוגמנות, וזה אומר שאנחנו יום אחד לפני התצוגה. מנה, נוסע! רק רגע. אתם אומרים שמכונית המרוץ שלי הייתה כל כך מהירה עד שכמעט ניצחתי את סם וויפט במרוץ האליפות הראשון שלי? לא.